היי חברים, מה קורה? זה אני פורנל, ברוכים אליי עם פרק חדש במיוחד של פורנל באטל רויאל. היום יש לי פרק ממש מטורף להביא לכם חבר'ה, באמת עשיתי כל כך הרבה הריגות ואתם תראו את זה. כמו סורים ירדתי בריטיל רו, ראיתי פה בחור, חיכיתי לו ממש עם הפעם שורגן והרגתי אותו. לא היה לי הרבה HP אחרי זה, אבל כן מצאתי שתי שילדים גדולים, אז כמובן שהשתמשתי בהם ומיליתי את החיים שלי לפול HP, פול שילד לפחות. אחר כך הסתובבתי לפה ושמעתי עוד מישהו ליד החנות הגדולה פה, החלטתי ללכת לחפש אותו, אז בניתי מדרגות למעלה כמובן והרסתי את התקרה. אולי אני אקבל איזה איזי שוט מלמעלה, אולי אני אעשה לו וואן שוט ובום הוא מת, אבל לא ראיתי אותו דרך פה. וכן שמעתי שהוא יצא החוצה, אז הלכתי לקצה של הגג וראיתי אותו עושה פה קראוץ', אז היה ממש איזי קיל והוא מת לגמרי. בסוף סוף הסקתי בנדג'ס ואת הסנייפר החדש, השתמשתי במדג'ס והמשכתי. כמו שאתם רואים מצאתי גם סנייפר ועשיתי פה הרבה לוטינג, וכן שמעתי מישהו בונה לידי אבל לא הייתי בטוח בדיוק מאיפה, אז כן החלטתי לעלות לגג ולחפש, אולי הוא עושה לי איזה קאמפ, אולי הוא מתחבא לי. החלטתי לחפש אותו ולהיפטר מהאיום הזה, כי לא היה הרבה אנשים בריטייל, לפחות למה שציפיתי לא היה הרבה אנשים. ירדתי למטה ופתאום אני רואה אותו, ישר בניתי מרוב לחץ גם מתוך הגנה עצמית, פגעתי בו די הרבה והוא החליט פתאום לבנות פלטפורמות עכשיו ולהתחבא. הוא זירג את זה בטוח אני מאמין. אני החלטתי פשוט לעשות לו פוס כי לא רוצה לתת לו זמן לעשות היל, אם יש לו בכלל דרך לעשות היל, והצלחנו להרוג אותו, הוא לא צריך לעשות את הקפיצה הזאת. הרגנו אותו והמשכנו לכיוון פקטורי, כי בריטי לא אף אחד, עשיתי לוט לכל הבניינים האפשריים. כמו שאתם רואים ראיתי מישהו הולך לתיבה עם המילד המחולות שם למעלה, לא הצלחתי לפגוע בו עם הסנייפר שוט הזאת, וגם ראיתי אותו פותח את התיבה ויורד למטה, פספסתי אותו ו... אין עוד מה לעשות, הזון לא היה עליי, והייתי צריך לעשות לוטינג ולעוף מפה. בניתי מדרגות ופתאום אני רואה את הבחור הזה שירינו בו, עושה לי רעש, אפשר לומר. אני החלטתי לבנות מדרגות לעשות לו פוש, אולי קצת יותר להתקרב, אבל הוא גם החליט לבנות מדרגות. בניתי קצת יותר למעלה, הוא פגע בי די הרבה, ואני הצלחתי להרוג אותו פה, ופתאום ראיתי עוד מישהו ממש מאחורי, זו התגובה ממש מהירה. הוא החליט לרסס אותי ולא היה לי כל כך מה לעשות. ניסיתי את הזמן הקצר הזה שהוא עושה רילוד אני מאמין לשתות מיני שילדס, והוא ישר המשיך לראות עליי. הצלחתי לרדת למטה ורציתי להיכנס לתוך הפקטורי עצמו, להתחבא לו שמה. הצלחתי להיכנס בלי שהוא יראה עליי אפילו שהוא ניסה, והחלטתי לחכות לו פה עם הפאמפ, לעשות לו הדשוט בדיוק כשהוא ייכנס. שימו לב שאני מחכה לו. בום, בדיוק מה שציפיתי קרה, 225 דמג' הלכו לפח, חיים סליחה, כי לא משנה אם היה לו פול שילד, הוא גם ככה היה מת. אז זה היה רחוק מאוד, ואני הייתי חייב להתחיל ללכת לפחות, כי אם לא, אז אני כנראה אמות. אבל פתאום אני רואה פה עוד בחור, כמובן שאני ישר אבנה, פספסתי אותו עם הסנייפר שוט, סתם ניסיתי לעשות, אולי אני ארוג אותו. חסמתי לו את העלייה, זה היה ממש טוב. הוא היה צריך לשנות את האסטרטגיה שלו, שבשבילי זה ניצחון בקרב, בינתיים. בינתיים אני מוביל לפחות. הוא זרק גרנית שלמה, לא יודע למה הוא חושב שזה יעבוד. הוא היה מתחתיי ורציתי לנסות לראות אותו לפחות, אולי אני ארד למטה וארע בו ישר עם הפאמפ. אבל הבעיה בפאמפ שאני יורה לאט איתו, אני יורה ואז אני צריך להטעין אותו. הוא פגע בידי הרבה ואני הצלחתי לפגוע ב-85, שזה הרבה יותר ממה שהוא עשה לי, זה אומר שאני בהובלה גדולה, ועוד 58 זה אומר שהוא חלש מאוד. אז כמובן שאני ארד אליו ולא אתן לו זמן לעשות היל. הוא חסם פה, אבל זה המדרגות שלי, עשיתי אדיט, ופגעתי. הוא בנה ישר קיר, זה גם הקיר שלי, אז אני עושה אדיט, ובום, הרגתי אותו. אז הוא נעמור את החוק, ולא היה לי זמן לבזבז. לקחתי את המיניס שנשארו לו, אולי הייתי צריך לעשות מדקיט, אבל לא היה זמן. 10 שניות זה מאוד משמעותי בזון, ובמיוחד שיש לי מרחק ענק ללכת. אז כמו שאתם רואים, הזון כבר עקף אותי, אבל לא כל כך הוריד לי הרבה, זה לא דמג' ששתי בנג'ג'ס יכולים לכסות. אז בניתי ישר בסיס קטן, רק שלא עשו לי סנייפ, ואני אעשה היל כמובן. ראיתי מישהו הולך לכיוון החוות סוסים, אז זה המטרה הבאה שלי. אני יודע שהוא גם חלש מהזון כנראה, אם הוא בא רק עכשיו, וזה הזמן שלי להרוג אותו. עשיתי לו רעש ושמעתי שהוא נלחם במישהו. אני רציתי לעשות קלין, ראיתי פה שיש לוט, אז חשבתי שאולי הוא קרוב ללוט, כי הרי הם נלחמו, ויכול להיות שהוא הרגע הרג את הבחור הזה. ושמעתי אותו עולה למעלה, ופתאום הוא עלה למטה, אני הייתי מבולבל לגמרי, ולא רציתי ישר לרדת אליו, רציתי לנצל את ה-high advantage שלי, אבל בסוף כן ירדתי אליו. הוא פגע בי די הרבה ואני הייתי פה בחיסרון ענק. הוא התחיל לבנות אליי.
אני שרקתי את זה בטוח כי ידעתי שאני יכול למות די בקלות, במיוחד שיש לו סוטגן וזה בטווח מאוד קרוב. שתיתי מיני אחד, הוא התחיל לבנות, חסמתי ישר ועליתי עוד קומה למעלה. תשעים חיים הלכו לפח בשבילו, ובסוף הצלחתי להרוג אותו. ועוד מישהו פתאום התחיל לזרוק עליי גרנייטס, איזה בסה. לא היה לי זמן בכלל לעשות היל, אבל כן יכלתי להתחבות פה כי ידעתי שהוא לא יכול להרוג אותי. הוא זרק מלא גרנייטס ואני רציתי את הפאמפ הירוק שהיה זרוק בלוט, שלא היה לי זמן לקחת אותו. אחרי הגרנייט הזה ידעתי שהוא כנראה לא יזרוק גרנייט בזמן בשביל להרוג אותי. הוא כן התחיל לראות וידעתי שהוא קרוב לפי הקול של העירייה. חסמתי ועליתי קצת יותר למעלה לקבל את ההיי גראונד. ראיתי שהוא עולה, אמרתי אולי נעשה סנייפ, אבל הוא לא הראה את עצמו כל כך. פרדתי שהגרנייטס ייכנסו לתוך הבסיס ויורידו לי כמעט את כל החיים, אז חסמתי. הגרנייטס לא יכולים להגיע, זה הכי קרוב שהוא הגיע. החלטתי להרוס לו את זה ואולי קצת לחכות, יש לי זמן לעשות בנדג' כי 4 HP, יכול להיות שאם יצילו אותי יכול להיות שלא, זה לא באמת כזה חשוב, אבל סתם היה לי זמן, אז למה לא. ראיתי את הראש שלו בקטנה, התחלתי לרסס, עשיתי לו הדשוט אחד, זה אומר שהוא די חלש, הוא ניסה לעשות אולי סנייפ ולא בהצלחה. כמו שאתם רואים, פגעתי לו עוד פעם בראש, זה אומר שהוא ממש חלש עכשיו, והזון ממש מאחורי, אז אמרתי בוא נעשה לו רש, נגמור עם הסיפור הזה, הוא one shot, נכון? אבל הוא כן עשה מיני, זה אומר שיש לו עכשיו יותר חיים. לא הבנתי איפה הוא, מסתבר שהוא יצא מהחלון, עכשיו הבנתי את זה. שימו לב שהוא מתחיל לבנות, הוא יודע מה הוא עושה, רוב האנשים שנכנתי מולם ידעו מה הם עושים. חסמתי אותו למטה, במקום לרקוד רציתי לעשות אדיט, לא הצלחתי, ולא הצלחתי לפגוע את המכות שלי והוא הוריד לי הרבה. עכשיו הוא ביתרון ואני לא, איך המצב התהפך בשנייה. אני חסמתי והספמתי את העכבר וירו בו מהצד והרגו אותו, איזה כיף. זה אומר שיש לי זמן לעשות עכשיו היל ולקחו לו תלות אולי. עשיתי היל והמשכתי לכיוון הזון שלא היה לטובתי עוד פעם, ורציתי להרוג את הבחור והוא היה המטרה הבאה שלי, זה שהרג את מי שאני נלחמתי בו. הרסתי את הבית הזה כי חשבתי שהוא בא משם, אבל כן שמעתי יריות מסאות' איסט, ואמרתי טוב, אם אני רוצה לעלות את הסרטון הזה ליוטיוב כי יש פה אחלה קרבות, אני כן רוצה להשיג קצת יותר הריגות, שזה לא יהיה משחק ממש משעמם. אני לא מעלה רק ניצחונות, והרבה מכם כתבו בואו נדבר על זה קצת, אני לא מעלה רק ניצחונות, פשוט יש לי איזה 80 ומשהו ניצחונות בסולו, וכמו שאתם רואים אני לא עושה סרטון על כל אחד. למה? כי יש ניצחונות מעניינים ויש ניצחונות פחות מעניינים. כמו שאתם רואים פגעתי בו עם הגרנית פה, והחלטתי לעשות רעש כי ידעתי שהוא חלש. אז אם יהיה הפסדים שהם מאוד מעניינים, ברור שאני אעלה אותם, אבל יש עדיפות לניצחון כי זה משחק יותר מעניין ויותר מספק לראות מישהו מנצח. כמו שאתם רואים פגעתי בו הרבה, אחד עם גרנייט ואחד עם שוטגן, זה אומר שהוא חלש מאוד. פה חיסלתי אותו, הזונה ממש מאחורי והוא הוריד די הרבה בשלב הזה, כמו שאתם רואים 5 דמג' הלכו לפח. השגתי לי לאונשפד ונכנס לתוך הזונה עכשיו. שימו לב משהו מוזר, מישהו ליד הבית האדום פשוט מחכה לו שם, לא יודע אם הוא שם לב אליי או לא, אבל הוא פשוט עמד שם והבנתי שהוא שחקן די על הפנים אם הוא ככה הוא משחק, אז לא כל כך נבהלתי ממנו. עליתי פה ובניתי קצת איזה בייס קטנצ'יק והוא פתאום התחיל לבנות מדרגות, הוא פתאום התחיל לשחק כשחקן ממש טוב, זה משהו מוזר בכל הקטע הזה. הוא בנה גם למעלה, זה מראה על שחקן רציני ואני צריך לקחת אותו ברצינות. שימו לב שבגדתי בו פעם אחת ובסוף הצלחתי להרוג אותו, אבל נפלתי ואיבדתי 11 HP, שזה מאוד משמעותי, בעיקר שאין לי בנג'ג'ס או משהו כזה, ויריתי גרנייטס בטעות, שזה מבאס, ועוד מישהו ירה עליי. בקיצור לא היה לי רגע של מנוחה. שימו לב שעד עכשיו בכל קרב שהיה לי כמעט, חוץ מההתחלה, עשו לי קלין כל הזמן, שזה די מבאס. אז הבחור שם הפסיק לראות, ואני החלטתי לחפש בנג'ג'ס, אולי לבחור הזה היה בנג'ג'ס, אולי מדקיט, אולי צ'אג צ'אג, משהו שיעלה לי את ה-HP ולא את השילד, כי יש לי יותר מיני מיני שילד, כמו שאתם רואים 10 זה די הרבה. עליתי למעלה לכיוון הלוט של הבחור, וכן עסקתי טקטיקל, וזכרו שלקחתי את הטקטיקל, כי אני כל כך רגיל לפאמפ, שאני כבר משחק כאילו יש לי פאמפ תמיד, נכון? אתם יורים וחוסמים ישר, כי יש לזה רילואו טיים מאוד גדול, וזה יכול להרוג אתכם אם אתם לא מתחשבים בזה. אז לקחתי את הטקטיקל הסגול, משהו חד פעמי כזה, אל תדאגו. והזון התקרב, ולא היה לי עוד מה לעשות פה, חוץ מלחכות לאלה שמחוץ לזון, ולשניים האחרונים שיבואו אליי ואני אראה אותם.
זרקתי גרנדה על הבית, יכול להיות שאיש יהיה שם, ובהחלט מישהו היה שם. פגעתי בו פעם אחת והחלטתי עוד פעם לרסס אותו. למה? כי אני רוצה להוריד לו הרבה חיים, להפעיל עליו לחץ, לבזבז לו את הריסורסס. ולא החלטתי לפגוע, לא הצלחתי לפגוע בעצם, כי הנקודה הייתה עליו, אבל זה לא פגע בגלל הבלום, שזה מבאס. גם אם האיים שלכם ממש טוב, המשחק לא ייתן לכם כאילו לפגוע בדיוק בנקודה, אלא כן אתם עם מזל. כמו שאומרים, יריתי גרנייט והוא פשוט רץ אל עבר הגרנייט והתפוצץ לו. איזה כיף, תודה רבה. אז נכנסנו עכשיו לתוך הזון ומניתי בסיס ממטל. הבחור האחרון לא היה לי מושג איפה הוא אחרי שחיפשתי אותו הרבה זמן, אז אמרתי בוא ניתן לו לעבור אליי, כי אני בתוך הזון ואני לא יודע איפה הוא בעצם. הוא פתאום התחיל לראות עליי, לא הבנתי מאיפה הוא, חשבתי מלמעלה, מסתבר שהוא היה מלמטה, עכשיו אני רואה. אמרתי בואו נרד עליו קצת ואז נהרוג אותו. ופה קצת הסתבכתי, שימו לב איזה טעות, הרסתי את זה, נפלתי למטה, איבדתי חיים. אני החלטתי להיכנס לתוך הבייס כי אין לי ברירה כל כך, אין לי HP, אני לא יכול לעלות את החיים שלי חוץ משילד, שזה מה שמבאס שהם לוקחים רק מיניז ולוקחים נשק אחר במקום, כמו שאני עשיתי עם הגרנייד לנצ'ר במקום בנדג'ס. והמדרגות האלה פשוט לא רצו לעשות לעצמם מדיט, אז לא היה לי ברירה, פשוט לא עובד, אני אוכל ג'י וזה עושה על הרצפה למטה משהו מוזר. והחלטתי לצאת מהצד כי אין לי ברירה, איך אני אעלה עוד למעלה חוץ מלהרוס המדרגות, שזה לוקח הרבה זמן. עליתי למעלה והבחור הזה היה בתוך הבייס שלי, זה מה שהבנתי, כי לא ראיתי אותו בשום מקום אחר. החלטתי לזרוק גרנייטס דרך הבלון של האיירדופ, וזה היה אחלה רעיון, אבל זה לא באמת עזר. אני אומר שהוא היה ממש כאילו מתחתיי, ואני לא רוצה להרוס לעצמי את הבייס, אז לא היה לי כל כך מה לעשות בקטע הזה. אז בואו נתקדם, ואני רציתי להתקדם צעד אחד קדימה, בשביל שאני אהיה ממש בתוך הזון, ושאני אהיה ודאי שאני בתוך הזון. שאני אהיה בטוח, סליחה. אוקיי, אז לא ראיתי אותו הרבה זמן, וכן הייתי בטוח שהוא בתוך הבייס שלי. הזון כבר נהיה קטן וחשבתי אולי אני אגיע לזון הכי קטן. ניסיתי לעשות עליו איזה סקופ עם הסנייפר לראות בבירור יותר איפה הוא. ושימו לב, נפלתי עד למטה 4H בחבר'ה, הוא שם לב שנפלתי, הוא פספס אותי בעירייה הזאת וגם בעירייה הבאה שלו, חסמתי ישר, אוקיי? מצב מטורף, אני לא מבין לי איך הוא לא פגע בי, אני 4H ו-50 שילד, זה מטורף, זה כלום HP, הוא יכול להרוג אותי בשוט אחד. עשיתי אדיט לתוך הבייס שלי, הלכתי לבלוק שהוא עומד עליו, כנראה לפחות מה שהוא עמד עליו, ושימו לב, אני עושה אדיט לפלטפורמה הזאתי, אחד ועוד פגיעה והרגתי אותו. איזה כיף, אני לא ממש הרגתי אותו, הייתי כל כך מופתע, כי אני כל כך רגיל לפעם, כמו שאמרתי, שיריתי יריעה וסתם לחצתי ואיכשהו הרגתי אותו, שכחתי שיש לי את הטקטיקל. חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי פאוף, נראה אתכם בפרק הבא, תעשו לייק אם נהנתם, תעשו לייק אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תרשמו לערוץ, בואו נעשה בדיסקורד, ויאללה ביי.